האולפן הפתוח כאן מקיסר, ערב טוב יורם שפטל. ערב מצוין. רגוע, כרגיל. כן, אבל... צריך פה אויבן, איך אמרת? אויבן. אויבן, קר. או פריפצ'יק. פריפצ'יק אתה, אני אויבן. אח. אח. אח טוב, בריאה, מה קורה? כן, הכל בסדר, הכל בסדר. מה אתה אומר על אדון עוז? אני לא נרגע מזה שחלק גדול מהשמאלנים נוהגים, השמאלנים, סליחה, אני מגמגם, אני מתרגש, נוהגים ללכלך על המתים, כן? ראינו את זה בפרשת גנדי, ראינו את זה בפרשת יהודה נוריאל, זכרו לברכה, שהעיתונאי שמיד אחרי... דן בן אמוץ! כן, דן בן אמוץ, ועכשיו אנחנו רואים את זה בפרשת עמוס עוז. ואני אומר משהו כזה, שני דברים אני אומר. אני לא שופט את הכאב שלה, אולי זה נכון, אולי זה לא נכון, אולי הוא מגזימה, אולי הכל. אני יודע שבשנות ה-70 הורים היו נוהגים לחלק פליק פעם, פעמיים בשבוע לילדים שלהם. וזה היה בסדר. ואפילו להגיד להם מה הם עושים. ואני אומר משפט אחד, זה חלק מהנטייה הפרוגרסיבית הזאת. את כבר אישה מבוגרת, אבא שלך היה טוב ורע ורע וטוב. אם את מתהפכת בזה עדיין עם השנים, ואולי בזה המלצת איזה פסיכולוגית גם, לא יודע, נראה לי מוגזם. גם לא נראה לי, יורם אולי יגיד אחרת, שעמוס עוז היה כזה רע למשפחה שלו. לא נראה לי, נראה אנחנו לא יודעים, כן, אבל, לא אבל יודעים. הבן אדם לא בן החיים. אני אומר דבר כזה. אתה מבסוט, אה? לא, לא, תראה, לפי הפרצוף. הולך להיות משהו. ברגוע, יורם, ברגוע. כן, כן, אני אומר, תראה, עסקינן בשני בני בליעל. קח את הבת. נניח שכל מה שהיא אומרת זה אמת. נכון, כן. עדיין זה מעשה נבזי. לדבר ככה על אבא שלך המת, כן. שפסיק מזה לא אמרת שהוא היה חי. כן, רק למשפחה אולי. כלומר, בת בליעל פרופר. כן. עכשיו, הוא סדיסט על פי הודעתו, הוא. שהוא בעת לנתניהו בראש. הוא תמיד בראש. היה מספר בגאווה את הסיפור הבא. כשנתניהו היה בן 3, והיו מתאספים כל מיני פרופסורים עם הילדים שלהם באחד הבתים, ברחביה. אז נתניהו בן 3 היה זוחל מתחת לשולחן ופותח את השרוכים של האנשים. יום אחד הוא פתח את השרוך של עמוס עוז. מה עשה עמוס עוז? נתן לו ביתה בראש. זה הוא אומר, לא אני. רגע. ואז הוא מספר על זה בגאווה לספסוף של חברי מרץ, ואומר, עד היום אני לא יודע אם הביתה שנתתי לו בראש הייתה חזקה מדי או חלשה מדי. ארצון ברקוביץ' הזכיר. עכשיו, זה סדיסט על פי הודעתו. כן. והיא בת בליעל על פי דבריה, גם אם הם נכונים. הנה, הם מביאים לנו את האויבן עכשיו בשבילך. גם אם הם נכונים. זה מצוין. אויבן, כן. כן, אויבן. טוב, אז סגרנו את הפינה הזאת? כן, סגרנו את הפינה הזאת. אני אומר, ילדים, תאהבו את ההורים שלכם. זה הכי חשוב, כולנו, גם אני צריך ללמוד לקח כזה, כולם. טוב, תשמע רגע, אני רוצה נשאר. כבד את אביך ואת אמך, למען יערכון ימיך. נכון. וזה עשית את זה בבית כנסת שלי, לא אומרים ככה, אבל בסדר. שבת חוזרים לבתי כנסת. כבר חוזרים עכשיו, מהבוקר. כן, אני אחכה עוד קצת. אני לא הולך להתקהלויות, לפחות עוד חודש. אתה מחוסן, אתה עכשיו... לפחות עוד חודש. אתה מטיל ספק בפייזר עכשיו, אתה מחוסן. אני אומר לך, אני מחוסן והכל, ואני הולך לשום מקום שיש בו התקהלות, לפחות עוד חודש מהיום. אני בשבת בבוקר, איך שפותחים הראשון. לא, אתה יודע מה מצחיק אותי בזמן שהוא אומר, כאילו, איזה בית כנסת בקיסריה יש בו התקהלות? לא, התקהלות. כמה אנשים יש בקיסריה בית כנסת? אדוני, בקיסריה יש 5 בתי כנסת פעילים. כמה יש בתוכם? בכל בית כנסת בשבת. הוא אמרו 10 אנשים, 15 איש לידינו. עזוב את הקורונה, בזמנים נורמליים, בכל בית כנסת בקיסריה יש 100 איש. תראה, מות המשיח, יפה. מקסימום הוא ילך לבית ספר בג'יסר א-זרקא, זה גם קרוב לבית כנסת. אגב, לפני שנתיים, איזושהי מורה מקיסריה גררה את הילדים למסגד. בג'סר הזרקה. כן, זה היה חובה. ללכת לקחת אותם חובה. אני בעד שילדים לבית הכנסת לא לקחה אותם. תראה, אני בעד שילדים אני יכול להבטיח לך דבר אחד. אבישג אז לא הייתה בבית ספר בקיסריה. אבל אם היו לוקחים אותה? לא הייתי מאפשר בשום פנים ואופן שהיא תצטרף לכיתה לביקור הזה. עכשיו יאיר לפיד יגיד שאתה גזן. תראה, אם יאיר לפיד, תראה, ברגע שאל קאודיו, הבולשביקו פשיסט הזה, ברגע שהוא מחרף ומקדף אותי, אני רואה בזה כמחמאה. ראית מה הוא עשה עם חב"ד? לפחות על פי פרסומים, הוא מחיש, אבל... כן, הוא אמר שהוא ירדוף אותם. כן, לא יהיו דוכנים פה. כן, הוא ירדוף אותם. זה הוא אומר כשהוא באופוזיציה. עכשיו תאר לעצמך חס וחלילה מה יקרה אם הוא יהיה בשביל. אז לבנט לא אכפת ובנט ילך איתו? הוא אומר את זה במערכת בחירות על מנת למשוך קולות. הוא לא יעשה את זה. בנט לא ילך איתו ויהיה לנו קואליציה של יותר מ-61 אחרי הבחירות. בן פורת יוסף. ואני, יש עניינים, אני לא תמיד מסכים עם ברדוגו.
אבל מקורות טובים מאוד יש לו, זה בלי ספק. והוא אומר שבעשירייה הראשונה של אין תקווה, יש לפחות שלושה שיום למחרת הבחירות חוזרים לליכוד. או להפך. זה לא יהיה שר הראשון, יבקש להצטרף. רק שלא יהיה להפך, כי אני על פוליטיקאים לא סומך. לא סומך. אתה יודע מה אני איתך? לא סומך על אף אחד. ראינו מפה לשם, משם לפה, חגיגה, גם יבר כאן. כן. כחול לבן, זה בחור טוב, אבל בחור זהב אפילו. אבל אמרת את מילת הכסף פוליטיקה. שמעתי היום, ראיתי את הכותרות הבוקר, בוריס ג'ונסון באנגליה אומר, אנחנו נתחיל עם החיסונים, נתחסן, נסיים, נתחיל ביולי, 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 וראש ממשלת אוסטרליה התחסן עכשיו אתמול, סוף סוף. אתה יודע. נתניהו כבר שכח איך זה נראה, אבל אנחנו הכי דפוקים. כן, אבל תראה, כל הזמן מביאים לנו את אוסטרליה וניו זילנד כדוגמה. Okay. תראו שם אנשים כבר מסתובבים בלי מסכות, כל המשק פתוח, הכל טוב יפה. למשל, בניו זילנד היו שלושה נדבקים בעיר אוקלנד. סגרו את כולם? העיר הכי גדולה בניו זילנד. סוגרים, קודם כל סוגרים. שליש מהאוכלוסייה של ניו זילנד. סגרו את כל העיר, סגרו את כל העיר בשביל שלושה נדבקים. בטח, אם היו עושים אצלנו סגרים כאלה, עד רבה. אבל זה אפשרי לעשות אצלנו סגרים כאלה? לא אפשרי ולא נכון. וברגע כל פעם שיש סגר, הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, לפתוח, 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 וכשמתחילים לפתוח, פתחתם את זה, למה לא ההוא? למרות שהם, בוא ניתן מילה טובה לחבר שלך במרכאות ולידיד שלי לא במרכאות. צפיתי אתמול במקרה, זיפזפתי במשחקי כדורגל, אז הייתי על אחד הערוצים וראיתי את גדעון לוי באחת התוכניות, בדיוק תפסתי אותו אומר משפט, לא יעזור לכם, הוא אמר. ההתנהלות של בנימין נתניהו בקורונה היא טובה ומוצלחת. היו שגיאות, כמו בכל מקום, התנהגות טובה. תראה, יש מבחן תוצאה. כן. הקורונה צריך לבחון אותה בשני היבטים בלבד. בריאותית וכלכלית. נכון. בכלכלית אין כלכלה בעולם שהתל"ג שלה ירד בסך הכל ב-2.4% בקורונה. זה אולי כי במילא לא עובדים פה, אתה יודע. עזוב. אין כלכלה בעולם שהירידה בתל"ג כל כך נמוכה. גם אין מדינה מערבית מפותחת שזה פחות מ-5%. הרוב 8-9 ויש כאלה גם 10. זה האגף הכלכלי. דרך אגב. ושנצא ראשונים. דרך אגב, המיסים גבו 3% פחות מס. 3% בסך הכל פחות מס. זה לא יאומן. המשק סגור היה חודשים ו3% פחות מס. פשוט לא יאומן. ו... ההיבט הבריאותי. יש לנו 700,000 נדבקים. יש לנו 5,500 מתים. זה 0.75%. אין מדינה בעולם עם מאות אלפי חולים מאומתים שמספר המתים הוא פחות מאחוז משמעותית ממספר החולים. מסכים. ולכן, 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 תראה, האמת היא, אם גדעון לוי אומר משהו שאני מסכים, אז אני מתחיל לבדוק את עצמי, אולי אני טועה. אבל פה בדקתי את עצמי, והוא צודק. אז האם בדקתם גם, את הזכרת את המילה כלכלית וכסף וזה, יש תוכנית כלכלית של בנט, יש תוכנית כלכלית של ליברמן, מה נתניהו יעשה? הוא מוצף בתוכניות. התראיין בערוץ 12. תשמע. אתה יודע, כששאלתי אותו אם הוא קרא את הספר של בנט, אז הוא אמר לי ש... במילים אחרות, אתה זוכר את הגשש טרם מספיקות אילה אין בו? זה תוכניות הכלכליות. כן. תשמע, בנט, בסך הכל, הוא היה מאלה שכל פעם שהיה סגר, לפתוח. כשהתחילו לפתוח, בדיוק כמו הספסוף האולפנים. למה פתחו את זה ולא פתחו את זה? תפתחו ו... תעשו ותעקפו, תעשו עקיפה. עם איזה עקיפה? לבנט יש, אוהד, לבנט יש אוהד, משטרה אחרת לאכוף? כמו אוהד, כמו אוהד כדורגל יש לו משטרה אחרת, על מה הוא מדבר בכלל? כמו אוהד כדורגל שיושב ביציע וצועק למאמן מה לעשות. מה לעשות? בדיעבד. יש פעמים שזה עבד. כן. לא, לא, אבל, אבל... כדורגל. אבל תבחן מה העצות שלו תכלס. העצות שלו תכלס... בכל סגר לפתוח, וכשפותחים, למה פתחו את זה ולא פתחו את זה, תפתחו את הכל, תו סגול, פיקוח, עניינים, זגזוגזוג, איך? אתה מבין? וכל מיני דברים. אתה מזמן לא עשית. לא, למה? לפני שבוע. הציבור דורש. לפני שבוע אמרת, אתה שוחרר? לא, לא, כאן, כאן. רגע, אני רוצה, אני יכול לעלות נושא חדש? כן. עד לפני 3 ימים, כן, כל הציבור, חלק גדול מאחינו השמאלנים,
התלוננו על נתניהו שישחרר את המשיגנר הזאת שעברה את הגבול. כן, יובל כתבה לי לדבר על זה. יובל, יובל מנתניה. היום מתבלבל, יש גם את השם שלה, בעקבות פרסומים בפייסבוק שהיא לא חרדית, אלא אם כן חרדית מתלבשת כמו למסיבת באומן 17. בדיוק קצת שני. בדיוק, בדיוק קצת שני. ולמעשה לפי הפוסטים שלה היא מצביעת מרץ. תראה איך המציאות תופחת על פניהם תוך יומיים. והוא שחרר ממישהי ממרץ, אתה מבין? כן, כן. צריכים לסגוד בפניו. שמע, אחד הסיבות שהמחבלים התקשורתיים כל כך שונים את נתניהו, אני רק מסתייג מה... זה בדיוק התרחיש שאתה... המחבלים התקשורתיים, לא, אבל הוא הסביר לי את זה פעם. לא, לא, בסדר, כן. חבלה, הוא קורא לזה חבלה. אני חייב להגיד, בסדר, לא, אני מסתייג. לא, אבל אני גם איתך, כן. גם אני מסתייג, כי לא אמרתי הספסוף האולפנים המחבל התקשורתי. ודרך אגב, בפוקס מתייחסים לתקשורת האמריקאית הממוסדת בביטוי הבא, זה מידיה מוב. וואו. זה מידיה מוב. ככה. ככה. כמעט כל שדרן של חדשות השואל, שזה פוקס ניוז בלעז, כל שדרן שמתייחס לתקשורת האמריקאית הממוסדת, זה מידיה מוב. הספסוף המדיה. ומי שמתייחס לגמל שואל? זה עניין אחר. סקרים, סקרים. תשמע, הוא אחד מאבות היסוד של תרבות הסקר שקר, שעל פיה אחר כך בא אדון דרוקר. דרוקר. זה יותר טוב מהזיג זג זוג. ומסביר לנו למה נתניהו יברח בשתיים בלילה מבלפור מרוב בושה. הוא לא יוכל להישאר שם עד הבוקר. מי אומר את זה? זה אדון דרוקר. דר דרוקר. אתם בסדר. הדרוקורון. הדרוקורון. טוב, אז מדרוקר אנחנו נצא להפסקון קצרה, ומיד נשוב עם עוד דברים מעניינים. וגם השאלות שלכם, ראיתי, ראיתי חזקל משהו עוד מעט. כן, חוזרים. ביי. האולפן הפתוח, באוויר הפתוח כאן בקיסריה, אחלה עיר. איזה ניהול. זה לא עיר, עדיין. בסדר, יישוב, יישוב, יישוב. זה בחיים לא יהיה עיר, זה היישוב פה מנוהל בצורה... של רוטשילד, זה לא. זה היישוב היחיד בארץ שאין בו ארנונה. שאין בו לא עירייה, לא מועצה מקומית, אלא חברת ניהול. ועודף כספי, נכון? וככה הוא נראה. גם עודף כספי, לא? עודף כספי זה לא רק מהניהול השוטף, אלא בראש ובראשונה, כל קיסריה שייכת למשפחת רוטשילד. לכל אדמות. ובנימין נתניהו משלם... לא הייתי רוטשילד. בנימין נתניהו משלם את דמי הניהול בזמן? אין לי מושג, אבל אני בטוח שכן. לא הייתי רוטשילד, הוא היה משלם בשכירות. אני בטוח שכן. בטוח, איזו שאלה. כן, אתמול פה אחרי 11 הרישו פה וצעקו, ולאף אחד לא בא. אבל בסדר, עזבו את זה עכשיו. גלית יחזקאל שואלת שאלה מעניינת שלא נתקלתי בה עד היום. למה אסור להקליט בבית המשפט? משום שזוהי מצווה מפורשת של החוק. ולמה? שניתן להקליט אך ורק בהיתר מפורש של בית המשפט. זו השאלה, למה? מאותה הסיבה שאסור לצלם. זה חוק, אנחנו יודעים. מאותה הסיבה שאסור לצלם. אבל למה? אני עכשיו נאשם, ואני רוצה להקליט לראות שלא דופקים אותי בפרוטוקול. זה על מנת להגן על המערכת. זה מה שרציתי לשמוע. זה ברור לגמרי. זאת השאלה, לא שזה החוק, זה שזה החוק. לא, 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 לא. אסור כי זה החוק. תשאל, למה? למה? החוק כדי להגן על המערכת. יפה, זאת אומרת... כי רוב המשפטים... אז זאת אומרת שאתם בעד? רוב המשפטים לא מוקלטים בטט. הפרטי קול לא מוקלט בטט. ואז מה שקורה, שלא פעם ולא עשר פעמים, הפרוטוקול לא עד הפסיק האחרון משקף את מה שקורה בעל בידי. אל תדאג, במשפט של נתניהו הכל יהיה מוקלט על ידי חברה ותמלול והכל. לא, לא, זה כן. לא, לא, אבל אני שואל, אתה בעד שאפשר יהיה להקליט לנאשם לפחות? לחלוטין כן, אני לא רואה שום סיבה בעולם שלא ניתן להקליט בבית המשפט. זה עלול לבוא לפי. עכשיו צריך לעלות על הנושאים הזה. בוא, אני... 61, עם בן גביר בפנים, הכל אפשר. אני הייתי אומר אבל ככה, מותר להקליט, אבל... שהמקליט יודיע לבית המשפט באולם שהוא מקליט, ובית המשפט לא יכול למנוע ממנו. איזה יופי, תסתכל מה קורה מאחורינו. זה תודה רבה שהתפרצת לשידור. טוב, תשמע. כן, תודה רבה. כן, מסכה. רק תשמע. טוב, זה אני אומר, זאת הייתה צריכה להיות סיסמת הבחירות של הליכוד. כן. זה מה שמרגישים 95%
ממצביעי הליכוד. טוב, עכשיו אני אגיד לך, אני אגיד לך מה יקרה. איתמר בן גביר ייכנס לממשלה. כן, הוא לא ייכנס לממשלה. לא משנה, ייכנס, יקבל תפקיד, הוא חייב להיות, 61, זה. לי יש פרשנות אחרת, אבל אני גם לי יש פרשנות אחרת. אני, לפני שהייתי עושה אותו שר אפילו, הייתי עושה אותו חבר בוועדה למינוי שופטים. שם אני מדבר עכשיו. ואז יבוא בית המשפט, יגידו, לא יכול להיות חבר בוועדה הזאת, וזה למה? כי יש לו משרד עורכי דין, ניגוד עניינים. זה מה שהם יגידו לו. לא, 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 ברגע שהוא חבר כנסת הוא לא יכול לעסוק בעריכה. אבל יש לו משרד של המשרד. לא, אין לו משרד, מה זאת אומרת? יש המון תקדימים. היו הרבה כאלה, אז הם יגידו. זה הם לא יגידו כי הם עשו את זה תמיד. אז הכל בסדר. או יופי, זה שהם עשו, זה לא מה שהם יגידו. לא, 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 תשמע. קודם שנתניהו ימנה אותו למשהו, ואחרי זה נדבר. בדיוק. אבל, אבל... ימנה. לא ניתן יהיה, תראה, זה גם לא ימנה. זה הכנסת בוחרת. כלומר, את הנציג של הכנסת... אני לא מדבר דווקא על מינוי שופטים, אני מדבר על תפקיד. לא יכול להיות שאיתמר בן גביר ייכנס, לא יקבל שום דבר. אני אומר שהתפקיד שתפור עליו זה להיות חבר בוועדה למינוי שופטים. זה תפור עליו. אני שוב אומר לכם שיש סיכוי לא קטן שכל מיני אנשים ירקו מסער, כמו שיורם אמר, ויתנו את זה ויגידו, אנחנו עורקים, אנחנו מפרים את המילה שלנו, רק על מנת שהתלמידים של הרב כהנה, כאילו הרי, ונועם לא ייכנסו. שמע מה אני אומר לך עכשיו, עזוב, זה הכל. אתה אומר יש עץ. ואז נקבל את איתמר... יש סולם, יש סולם, עץ וסולם. אגב, יכול להיות שאיתמר באופוזיציה היה יותר מועיל. שייכנס. הוא ייכנס בטוח. לא יודע. לכנסת הוא ייכנס. זה בטוח, בוודאות? נעול? הציונות הדתית עוברת? לדעתי, ואני מוכן לערוב על כך, 61. לפחות 5 מושבים בכנסת. על את אחוז החסימה בכלל אין מה לדבר. לפחות 5, ואני ממש לא אפול מהכיסא אם זה יהיה 6. אגב, שמתי לב למשהו מעניין. בכל מערכות הבחירות הקודמות, 3 האחרונות, שסמוטריץ' היה חלק עם בנט ביחד, הלכו ביחד, תנועת רגבים תקפה את נתניהו, הלכה נלחמר ושמה דגלים ובלגן. עכשיו לא. שקר. בסדר, נו. לא, זה פתאום נזכרתי. מעניין, לא? תראה, בוא אני אגיד לך. לא צריך עכשיו. שמעתי זה כבר עירך נלחמר. את נתניהו... מה זה, יש שם אינטרנט, אתה לא יודע מה הולך שם. את נתניהו אפשר לתקוף רק מימין. רק מימין. את נתניהו אפשר לתקוף רק מימין. אתה מתכוון לנסות לתקוף. לא, לא, לתקוף, לתקוף. כן, טוב, מה אתם אומרים על ההחלטה לתת חומרים מתיק 1000 פרקליטי נתניהו? שוב, ההחלטה הזאת מלמדת את מה שאני חוזר ואומר, ככל שהדבר תלוי בפרקליטות, הם לא מעוניינים לנהל משפט, אלא מספח שבו חומרים שיכולים לסייע לו, לא ינתנו לו. אלא אם כן, הסנגורים עולים על העניין, פונים לבית המשפט, ובית המשפט כופה על הפרקליטות בניגוד פה. לרצונה, ולא בפעם הראשונה בתיק הזה, לא וגם לא בפעם השנייה, וגם לא בפעם האחרונה, למסור חומרים שבזדון, על מנת למנוע ממנו כל אפשרות למשפט הוגן, היא לא משחררת, נקודה. אבל כדי לאזן בכל זאת, זה הפרקליטות עושה כמעט בכל תיק. נכון. ואני אגיד לך עוד משהו. זה עושה כמעט בכל תיק. נכון. אתה לא נפלת מהכיסא. לא, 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 לא. היו הרבה ניצחונות יפים בקרבות בחודשיים האחרונים במשפט התמוה שמנוהל מול נתניהו. אבל אני אגיד לכל חבריי, אני רואה אותם גם חוגגים בספר הפנים. הניצחונות בקרבות האלה הם ניצחונות יפים, הם לא מבטיחים ניצחון במערכה. ממש לא. על סמך תיקים אחרים, או בגלל שזה נתניהו? לא, על סמך תיקים אחרים. שאתה אומר ניצחונות כאלה, מקרים כאלה, זה לא גרם לפסילת ראיות, זה לא גרם לפסילת דברים? לא, לא, לא. יש הבדל בין צו למסור מסמכים שהתביעה לא רצתה למסור אותם, לבין פסילת ראיות. זה שני דברים לחוד, אחד לא קשור תמיד בשני, לא בהכרח, ולכן אין שום קשר לבוא ולומר שהם גם יפסלו ראיות. אני לא אומר שלא יפסלו ראיות, אבל לא ניתן ללמוד מזה שהם הורו לפרקליטות בניגוד לרצונה למסור חומרים מסוימים, שהם גם בבוא העת יפסלו ראיות. זה לא אומר, אני לא אומר שהם לא יפסלו, כן? אבל אין שום קשר בין שני הסוגיות. זה שני עניינים משפטיים שונים לחלוטין, ולא בהכרח תלויים אחד בשני. אותי מעניין, אותי מעניין מה דרוקר חושב על זה. כן, כן. דרוקר. מי, מי? תראה, דרוקר הוא... תגיד את השם. הוא מגדולי הפרשנים המשפטיים, הוא מתחרה בבן כספית. בן כספית, תשמע, הוא אמר, הראיות בתיק
מברזל. ממש ככה, אתה יודע מה עוד מזכיר לי? כשהייתה ההפלה של המטוס הרוסי על ידי נונמם סורי, הוא כתב במעריב, מי היום והלאה, זה שינוי... צהל לא יטוס יותר. לא. מה שהיה לא יהיה. זה לא אומרת שלא יהיו יותר הפצצות, אבל תשכחו מזה שמה שהיה הוא שימשיך להיות. והוא צדק, אתה יודע למה? כי נהיה יותר. בדיוק. מה שהיה באמת לא היה אחר כך פי 5, פי 8 ופי 10. היו תקיפות אחרי שהוא הסביר לנו למה זה יהיה הרבה פחות. הוא גם הסביר לנו, דרך אגב, ברעיון רדיו, בשבוע הראשון שטראמפ נבחר, שהוא שונא ישראל, כן. שהוא שונא יהודים, שהוא שונא יהודים, ושנתגעגע אותו. לקלינטון. כן. נתגעגע לקלינטון, הפרשן. דרוקר. לא, זה לא דרוקר. זה שיש דרוקר. טוב, שואלים אותי כל הזמן, מה יש לשפטר על היד? זה מסכה, רואים כתום, לא מבינים מה זה. מסכה. דרך אגב, אני כשהצגתי את המגורשים האומללים בבגץ בבית המשפט העליון, הופעתי עם סרט כתום ככה באופן בולט, ועם אבזם, לא ישמעו אותך אם אתה תשים את האבזם פה, ועם אבזם על היד כמו שה... כרגע המסכה, ככה היה אבזם כזה כתום, ועד היום יש כאלה שאומללים עוד מאז, נכון? נכון. אומללים גדולים. טוב, בואו נספיק רגע לפני שנסיים את התוכנית שלנו. אני לא יודע אם ראיתם, אתה צוחק, אני אקח אותך. לא, זה טוב, קצר. לא יודע אם ראיתם, לא ראיתם, אבל שלחו לי, ואז פתחתי לראות בסוף השבוע, גיא זוהר בתוכנית שלו. גיא זוהר, עיתונאי רציני ובחור... אגון. אתה אמר. אגון, כן. אגון. בסדר, סך הכל בסדר. מעלה שם את עקיבא לעשות כתבה, ומדברים על... קיבה אפשר להגיד, כמו בשטויסל, קיבה. כן, ומראים שם את... אתה מפסיד שאתה לא מסתכל על השטויסל, אבל מראים שם כתבה על אגרות מיותרות, ואני מסכים עם כל האגרות המיותרות, דברים דבילים כמו לשלם אגרה על דייק בים המלח. בסדר? יש טמטום כזה. בסדר. ברצינות? אמיתי. אמיתי. אומר לכם, נו, יש, הראו שם את... זה היה של איוב קרא פעם, הצעת חוק הזו. לא יודע, כל מיני דברים כאלה. לא יודע, יש אגרות מטומטמות גם ברשויות מקומיות. טוב, בוא נספיק, שנדבר על זה דקה. אבל על מה הם לא דיברו על אגרה הכי מיותרת? מיליארד שקל כמעט בשנה על התאגיד עצמו. אבל זה לא אגרה כבר, אבל זה כבר לא אגרה. לא. אתה משלם את זה. לא, ביטלו את האגרה. אבל זה אגרה. חבר'ה, אתם חיים בסרט. זה לא ביטלו בסוף. אתם חיים בסרט, כי תפתח את הזה שאתה משלם על הפור שלך, את הרישיון, את הטסט שאתה עושה, קובעים לך ברישיון תשלום לתאגיד, זה אגרה. לא, לא, חשבתי שאתה מתכוון על האגרה לטלוויזיה שהייתה בזמנו. לא, עכשיו לכאן, תשלום לכאן. לא, לא, על רדיו במכונית זה אגרה. כן, כן. לא, לא, רדיו, אני מדבר עכשיו, לא, אתה בטסט לרכב משלם העברה לתאגיד השידור הציבורי. ככה כתוב. כל בעל רכב משלם. מה אתה אומר? כן, בבקשה תבדוק, הנה, אני מאמין לך, אני לא... אני מעדיף לשמור על זכות השתיקה באשר לעובדה אם שילמתי אגרה שהצריך. אבל הבורקסים שם טעימים אומרים לנו מה שאנחנו משלמים. אני אומר רק דבר אחד. כן, חצי דקה. את רשות השידור צריך להפריט. את כאן, כן. לא מחר, אתמול. כן? אפילו לא לסגור, שרוצים, שרוצה שמייל. אני לא בא לסגור אף אחד. אני גם נגד לסגור את גלי צהל. רק שיסלקו את השם צהל ממנה, ויפריטו אותה. נראה את רזי ברקאי מסוגל להתקיים. לא תראה. מהזנה ופרסומות. תודה רבה, שפטל. תודה רבה גם לך. כל החיים אתה עושה לי ככה, גם אני אחזיר לך אחד כזה. יאללה, תודה, אין זריקה, כבר אין חיסון. תודה גם לכם. המשיכו לצפות. אחרינו יש עדן הראל, ואחר כך סיכום החדשות, ועוד ועוד ועוד. אני גם יהיה מחר בבוקר עם תוכנית הבוקר, ואחר כך אולפן פתוח, אולי פה עוד פעם, נראה. ביי ביי בינתיים, ביי.